במסגרת השדרוג השבועי שלנו, האתגר השבועי, ניקח לעצמנו לשבוע הקרוב פסוק שמופיע בתורה, מצווה מהתורה, אבל משום מה הצעירים, הדור שלנו, לא כל כך מתייחס לפסוק הגדול הזה, מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. לאו דווקא נחפש מדי יום זקנים עוברים כדי לקום בפניהם, אבל לעשות איזושהי פעולה של חסד עם אנשים מבוגרים. זו יכולה להיות הסבתא שנמצאת בבית אבות, יכול להיות הסבא שנמצא שם בבית, יכול להיות סתם שכן, זקן או זקנה שזקוקים לחסד, לעזרה. ישנם צעירים שסבא וסבתא נמצאים או בביתם או בבית אבות, זה לא חשוב איפה, אבל הנכד מרגיש, מה לי ולסבא, אני פוגש אותו בחגים. זו טעות. להרים אליו טלפון, לפחות בשבוע הקרוב, אחת ליום, פעם לזקן הזה, פעם לזקנה ההיא, יכול להיות לשכן, אם מדובר בקרובי משפחה, הרי כתוב מבשרך אל תתעלם, הם בעצם קודמים לכולם, הקרובי משפחה. אבל לקחת לעצמנו את העניין הגדול הזה של אחת ליום, לעשות חסד עם אדם מבוגר. לא מכירים אדם מבוגר, אפשר סתם להיכנס לבית אבות. בכל בית אבות אפשר לראות בלובי, במקומות שונים, שאנשים מבוגרים יושבים, לפעמים משעמם להם, אפשר לגשת, להתעניין, מה שלומך סבא, אפילו שזה לא סבא שלך. איך אתה מרגיש? לתת לו שידבר, שיספר על עצמו, שיספר על חייו. אגב, טוב לדעת, בספר החינוך כתוב, מדוע באמת התורה מצווה אותנו לכבד את המבוגר? מה ההבדל בין המבוגר לבין אדם צעיר? אומרים חז"ל, כשמדובר באדם מבוגר, יש בו חוכמת חיים. ואנחנו מכבדים את החוכמה שיש בו. הוא צבר ניסיון בחיים. אם מדובר בתלמיד חכם, הרי תלמידי חכמים מכבדים אפילו אם הוא צעיר, כי הוא קנה חוכמה, זה אדם שיש בו ידע תורני, זה אדם שהוא כמו ספר תורה חי, ספר תורה מהלך. יש ספר תורה בבית הכנסת בהיכל, ואדם שצובר תורה אל תוך עצמו זה ספר תורה חי, הוא נכנס, עומדים מפניו, כמו שמוציאים ספר תורה מההיכל. אבל לא רק אדם שהוא תלמיד חכם, אדם זקן, מגיע לגיל 70, הוא לא תלמיד חכם, ייתכן, הוא לא למד תורה, אבל יש מצווה לקום מפניו, יש מצווה לכבד אותו, כי יש בו חוכמת חיים, הניסיון חיים שיש בו שווה המון, הופך את האדם הזה לאדם בעל ערך. כל צעיר שישב עם הסבא, עם הסבתא, ויבקש, תספר לי על ימי הילדות שלך, תן לי כמה עצות לחיים, תני לי כמה עצות לחיים, נגלה פלאות, חוץ מהחסד שעושים המבוגר, שהוא מסתכל על העולם, המבט שלו הרבה יותר בוגר, הרבה יותר אחראי, הוא יכול להיות, הוא רואה לפעמים מחדלים ושטויות שצעירים עושים, והוא שותה כי הוא יודע שלא התייחסו אליו. אבל כשפונים אליו, סבא, סבתא, תספר לי, תשתף אותי. גם עושים חסד עם האדם שידבר ויספר, נכיר אותו יותר, גם נקבל חוכמת חיים לעצמנו, והרי קיימנו מצוות עשה מהתורה. שיהיה בהצלחה בעזרת השם.